מה קורה, זוכרת אותי? אני רק רוצה להגיד לכם ברצינות שאני הייתי מורה 3 שנים. אז... אל תסתכל עליי ככה. הוראה זה שליחות, הוראה זה לא נמדד בכסף. להעניק חינוך לילדי ישראל זה דבר שאי אפשר למדוד בכסף. ילדים, תהיו בשקט. תחזרי למקום שלך. תחזרי למקום שלך, נו. אף אחד לא מקשיב לי. מה קורה? מה הולך, אחי? סבבה. יש לך 5 שקל להלוות לי לאוטובוס, לחזור הביתה? לא. שלום, אנחנו נמצאים כאן עם... עדי, מה קורה? מה קורה, אחי? אני לא יודע, מה קורה באמת? אתה עדי, זה השם שלך, ומה השם שלך בתוכנית? עדי. זה השם האמיתי שלך? מיכאל. אז זה מיכאל שמשחק את עדי בתוכנית אלישע שתעלה בערוץ הילדים בקרוב. אז עדי, מה אתה יכול לספר על הדמות שלך? היא חננה לעלה, היא נסחפת אחרי סמו שהוא משחק את אלישע וזה לרוב נגמר ממש רע. ואיך אתה מתכונן לחיים של אחרי שאתה תהיה כוכב ובנות יצרכו? יואו, מיכאל, מה קורה אחי? אפשר 5 שקל לאוטובוס? אני עדיין מחכה שזה יקרה בתכלס. הוא קול לעלה, הוא קול לעלה. מה אתה יכול לספר, איזה חוויה מהצילומים? בתכלס אני לא ממש זוכר, בכלל לא, אני מאבד את הזיכרון ממש מהר בימים האלה. מי אני? מה? אני לא... מה זה? אוקיי, הוא איבד את הזיכרון, זה מיכאל, שהוא בעצם עדי, שהוא בעצם לא זוכר מי הוא, שהוא בעצם חייב לי 100 שקל, על הפעם היא שיחקנו טאקי עד הבוקר, והוא הפסיד כסף. תראה מה הוא צייר לי. מתים עליי הילדים. מה חבר'ה? מי מלווה לי 5 שקל לאוטובוס? מה חבר'ה? מי בא איתי לגלוש בחוף הצוק? לא אני. טוב, אנחנו נמצאים כאן עם... רומי. רומי שמשחקת את? תמר. רומי שמשחקת את תמר. רומי זה השם, תמר זה השם של הדמות, נכון? נכון. ספרנו קצת על הדמות ומה היא עושה ומה קורה איתה. אוקיי, אז הדמות תמר היא בעצם ילדה, חננה בטירוף. האמת היא נותנת לכל המבוגרים שסובבים סביבה עצות. שימו לב, כל התפקידים הראשיים בסדרה הזאת הם של חנונים. מה שאומר שהחנונים הם הקולים החדשים. מה שאומר זה שתהיו ילדים טובים ואולי תצליחו בחיים, נכון? נכון, נכון. להיות חנון זה קול, חבר'ה. קול החדש. תזכרו את השם הזה, תזכרו את הפנים האלה. עוד מעט אתם תרדפו אחריהם בצווחות וצרחות. כמו שאתם לא רודפים אחרינו אף פעם ואף אחד לא מזהה אותי ברחוב. אבל עד כאן מהתוכנית אלישע, בחזרה אליכם לאולפן. אני ויובל סמו הולכים לעשות קצת ספורט אתגרי ביחד. אני חושב שהוא מחבב אותי כבר.